לקוח סמוי, ציון 10 מ-10, למוסך מיצובישי, פתח תקווה. מה השם של המוסך? נירון מוטורס. פשוט כותבים נירון מוטורס ומגיעים. המוסך, חבל על הזמן, עזר לי, שלח לי בן אדם שהוא מומחה לדיאגנוסטיקה, אליי הביתה, הדליק לי את הרכב, ועכשיו בודקים האם יש צורך להחליף את הבטריה. המוסך נקי ומצוחצח, זה המוסך השני של הרשת, הראשון הוא בחדרה, ותפיצו הלאה, בהחלט תפיצו הלאה, מגיע להם שירות מצוין, נתנו לי גם מספר טלפון נייד, מה שלא נוהגים במוסכים אחרים לתת, ועם אפשרות לפנות בכל שאלה שאני רוצה בכל שעות היום והלילה. כל הכבוד גם לרואן, שהיא בעצם יצרה את הקשר. אז להתראות בשמחות.